היום בבוקר, בזמן ההליכה שלי בפארק, ראיתי בחור שדג דגים. והאמת, ליד האגם שאני הולך, זה איפה שזה בפארק מנחם בגין, יש כזה אגם לסקי. לא פעם אני רואה אנשים שדגים דגים, אבל שם היה משהו מיוחד שגרם לי לחייך. והוא מאוד מאוד מתאים לתקופה הנוכחית ולמה שאני ממליץ ללקוחות שלי. בדרך כלל, כשאתם מדמיינים דייג שבא לדוג, אז תדמיינו לעצמכם מה הוא מביא איתו בראש. יש לו תמיד צידנית, יש לו חכה, לפעמים הוא מביא לעצמו איזה בקבוק בירה, הוא יכול להביא לעצמו איזה טרולי קטן שהוא לוקח איתם את הדברים. אז זהו, שהדייג הזה הוא כנראה דייג ממש מקצוען או דייג ממש רעב, ואני לא צוחק איתכם, אותו דייג הגיע עם 5 חכות, 5 בגדלים שונים, מביא כל מה שהיה לו בבית. למה? כי כנראה הוא ממש רוצה לתפוס את הדגים, או כי הוא דייג מקצוען, או כי הוא ממהר לפני שהפקחים יבוא ויגידו לו, היי, בסגר אסור בכלל לדוג, אבל מה זה משנה מה הסיבה? מי יתפוס דג מהר יותר? אותו דייג שהביא את כל הציוד ובא עם חכה אחת, או אותו דייג שבא עם כל הציוד אבל הביא את כל החכות שיש לו בבית? חברים, אנחנו בתקופה שצריך להביא את כל החכות שיש לנו בבית, ובמקום להתבאס שיש סגר ואסור לדוג בכלל, אותו דייג מה שהוא עושה, הוא אומר, תקשיב, הוא לא מעניין אותי אם דייג זה ספורט יחידני או לא, אני גם לא מחכה לאף פקח שיגיד לי, אני פשוט יביא את כל החכות שיש לי בבית ואני אתפוס מה שאני יכול. אני חושב שיש פה מוסר הסקל נפלא, וזה בדיוק מה שאתם צריכים לעשות בזמן הזה. במקום להתבאס מהסגר, מהגבלות המרחק, מהגבלות הנסיעה, למי מותר, למי אסור, זה הזמן להוציא את כל החכות שיש לכם, לזרוק הכל המים ולראות מה נתפס, כי אתם צריכים להביא את האוכל שלכם הביתה. אני מקווה מאוד שיהיה לכם שבוע נפלא, למעשה אני לא מקווה, אני מאחל לכם שיהיה לכם שבוע נפלא ויום נפלא והצלחה גדולה לעבור את המשבר הזה ולצאת ממנו מחוזקים. אוהב אתכם. ביי ביי.